בואו, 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 צריך להרים את הראש. כל אווירת הייאוש והדיכאון הזאת לא עוזרת לאף אחד. הפלסטינים משפילים אותנו, החרדים משתלטים עלינו, צעירים, חילונים, ליברליים כבר מתבכיינים אחד לשני. במציאות כזאת זה חוסר אחריות להביא ילדים לעולם. הרי זאת בדיוק הסיבה שבגללה הפלסטינים והחרדים מנצחים אותנו. ועוד אם באים מנצחים אותנו עם סקס, הם משתמשים בנשק שלנו נגדנו. מספיק, לא הכל שחור במדינה שלנו, מה עכשיו? עכשיו לזיהום במפרץ חיפה והקשר שלו לסרטן, מחלות נוספות ומומים מולדים. זאת לא רק בעיה של סרטן, אלא גם של תינוקות שנולדים עם היקף ראש קטן יותר, משקל נמוך יותר וסובלים מקשיי התפתחות. תינוקות במשקל נמוך. והיקפי ראש נמוכים בשיעור של 20-30%. כן, תיקון טעות. צעירים בארץ מביאים את אותו מספר ילדים שהם הביאו פעם, רק הילדים יותר קטנים ב-20-30. אני לא רוצה לבאס, אני לא רוצה לבאס, אבל אם נסתכל על חצי הכוס המלאה, ילדים עם ראש קטן נותנים לך יתרון עם הכינים. רק... אני יכול להגיד מהזווית האישית שלי שבטוח יותר קל לשים עליהם חולצה. זה קרב נוראים היום. זה קורה בעיקר ליד מפעלי בזן במפרץ חיפה, הם יוצאים קצת מוטציות, הילדים. ככה זה כשההורים שלך עם אחים עופר. יש מהמצב, את הכל אפשר לפתור, אפשר להתנהג בחוכמה כדי להרגיע את הסכסוך המדברים עם הפלסטינים שלא יימשך גם הדור הבא, אפשר להילחם על האופי החילוני המודרני הרציונלי של החברה שלנו כדי לתת תקווה לעתיד טוב יותר עבור הילדים שנולדים בישראל, אפשר גם לאכוף את החוקים נגד זיהום כדי שהילדים לא יוולדו חולים. אז בואו נעשה את זה, שניים. לא, לא, זה לא הולך לקרות. זה לא הולך לקרות, אנחנו אז נעזור לכם, כרגיל, בדרך שלנו, ולפחות נוציא לכם את החשק מילדים. זה לא בעיה. זה אפשר, נכון? זה לא בעיה. קדימה, תתחיל. ילדים מרוששים אותך, מרוששים אותך. אתם יודעים מה אסתי גינסבורג עשתה לחשבון בנק של הילד זורם? אני נגד בנים. למה? מה קרה? אני לא מסמך על בנים. הם נהיים עצמאיים, מפסיקים לשמוע בקולך, ואז את צריכה להוציא הון על מחשב שיבוא אלייך לסכם. זה טקס שדודו לא התחתן עם אשכנזים. הכישוב שהוא עשה הרב הזה הוא כל כך עבד חזק, שאפילו אייל גולן חזר לרחובות לילדים. אני לא מבין. שני הילדים שלך הם עובדים, הם חיים בארצות הברית. עובדי לילים. מה, את לא נזמן את מחשב כדי להחזיר אותם חזרה הביתה? אני סידרתי את זה שהם ייסעו. הבעיה הכי חמורה כשיש לך ילדים, זה יעזור לך ממש להוציא את החשק, זה שהם שומעים כל שיר מיליארד פעם. מיליארד פעם. ואז זה יוצא החוצה ברגעים כל כך לא נכונים. אתה יושב את המניחים הבדלים, כל כזה יושבים עצובים, ואתה כזה, אני מרה כבר נהיה. הוא היה איש, איזה איש הוא היה. אני מרה גווניה, מאיזה ערוץ? שיר מדהים בערוץ. מרה גווניה זה יובל המבולבל בדמות האלטר איגו שלו. יכול להיות שזה, כן? אני לא תדעתך. הוא גיבור על. הוא עוזר... אני מכיר את כל התוכניות בעל פה עד הסוף. יש לי דמות חדשה שאני רוצה, אחרי שראיתי את כל הערוצים האלה, יש את בובה בניי, יש את סמי הקבאי, ואני רוצה לעשות את ניר היזם. שהוא כאילו עוקץ כזה, עושה קבוצות רכישה. כן, קרנות גידור. כן, משהו כזה, ניר היזם. והילדים, אתה יודע... אתה רוצה שאנחנו נאמין לזה שזוגתך, כלומר, יונית, היא נותנת לך להראות לילדים את הדבר הזה? אני עושה מה שאני רוצה בבית. איזה סמרטוט. קולטים שאתה מסורס. ילדים גם עושים להורים פדיחות, הם נשכבים במעבר בסופרמרקט וצורכים שהם רעבים ולא מוכנים לזוז משם. וברשת מגה זה גם גונב את ההצגה לעובדים שעושים את אותו דבר בדיוק. אני אומרת שגם אל תצפו הרבה כשאתם מביאים ילדים לעולם, כי אני יודעת שהרגע היפה מאוד בהורות זה הרגע שהילדים עוזבים את הקן, וזה כבר לא קורה יותר. עם ילדים יש סכנות איומות ונוראות שעורבות ברשת. שנייה, שנייה, את לא נזהרת, את הופכת לאחד האנשים האלה שמעלים תמונות של הילד עם כיתוב נסיך שלי. זה קרה לך? לא, זה לא יקרה לה. זה קרה לך או לא? זה לא, היא לא טיפול לשם. הוא באמת נראה כמו נסיך פשוט בתחפושת ערן זהבי שלו. הילד מדרדר, לפני שנה דיברתי איתי איפה קונים בתחפושת מסי. עכשיו הוא ערן זהבי, הוא הבין איפה הוא חי. קדימה, במצב הביטחוני והחברתי בארץ יש הרבה אנשים שפוחדים להביא ילדים. עכשיו אומרים שזיהום האוויר פוגע בבריאות של ילדים. בואו נעזור בדרך שלנו ולפחות נוציא את החשק מילדים. שתי מילים.
בריכת כדורים. עכשיו, למי שלא יודע, זה בריכה שהיא מלאה בכדורים עד פה ובחיידקים. עד כאן. ואז אתה מסתובב, והילד שלך עם כדור. ילדים הם דוחים ושמנים ומסריחים, ובזכותם אני יכולה לכתוב את זה בבליינד ספוט. בלי ילדים יהיה אפשר להפוך את כל חדרי הילדים בקיבוצים בעוטף עזה לחדרי קריוקי, ואז אנשי החמאס יהיו אלה שיתלוננו על הרעש. ילדות, זה נורא. כל הזמן הן רק רוצות לקניון, לקניון. הם מילא זה כשמגיעים הן דוקרות המאבטח. ילדים הם גם הסיבה למשבר במזרח התיכון. אם לא היו ילדים, החרדים היו שוכחים את ירושלים באוטו. אז לא היה למה לריב. ריבת. אני חושבת שילדים זה רע. כי רק בגללם יש פדופילים. זה לא טיפה אולי, רק זה טיפה האשמת הקורבן. תראי. הקורבן תמיד אשם. רואה את זה בהמון משפטים. היא צודקת. מה עכשיו אריה מוסקונה בבית? שווה מחייה, אה? שווה מחייה, לגמרי. יו, אבל נכון לא יאמן התלונות נגד איבגי? אני שמעתי שחקנית אחת מתלוננת שהוא הצמיד אותה בכוח לקיר הרביעי. אתם חושבים מה שכשהמוטרדות הן שחקניות תיאטרון, אז א' זה קיצור של אירנה סרגיביץ' פוזרוב? בימין, אגב, הם מקווים עכשיו שבדיוק כמו ינון מגל, גם משה איבגי יפרוש מהחיים הפוליטיים. הילדים של היום הם חסרי חינוך והם אלימים. עכשיו גם אי אפשר להכניס אותם לכלא, כי עם הראש הקטן שלהם הם יעברו בקלות בין הסורגים. מה זה? אני רוצה לדבר עם חיפה קצת. פה כל הנושא נבע מחיפה ומהזיהום שבחיפה. ואתם אשכרה עיר ש-50 שנה יש לכם מפעלים כמו בסרטי אימה. בכניסה לעיר. הכניסה של העיר זה בלייד ראנר. נכון? יש שם, מה שאומרים, יש שם מפעלים מזהמים, יש שם ארובות עשן, יש שם מיכל ענק שדולף מאמוניה, אבל באצטדיון סמי עופר אסור לעשן. מצאתם את השם פה בכל ה... אבל זה בגלל האמוניה באצטדיון סמי עופר אסור לעשן. אוקיי. אני רוצה להגיד שזה מאוד מאוד מדהיג שהראשים בחיפה מתכווצים, אבל זה מסביר את ההצלחה של פסטיבל הסרטים של חיפה, כי אף אחד לא מסתיר לך. אל תיכנסו להיריון, הגיע הזמן שנדע מי שמנה. מניסיון שלי, אני חושבת שילדים זה רק אם שואלים שאלות מעצבנות. סבתא, למה יש לך עיניים כל כך גדולות? כדי לראות אותך, אוקיי? למה יש לך אוזניים כל כך גדולות כדי לשמוע אותך? ולמה יש לך פה כל כך גדול? כדי להלשין לשוברים שתיקה. סבתא, זה הרבה הגדול שלך. אוקיי. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. ואם הנתונים במחקר של אוניברסיטת חיפה נכונים, וילדים שם נולדים פגומים עם היקפי ראש נמוכים ב-20-30%, זה מזעזע. אין שום סיבה שילדים בארץ לא יבלדו 100% שלמים, כדי שבגיל 8 ימים ניתן לרב לחתוך להם 20-30% מהם. לא, כי גם היקפי ראש שלנו הם לא משהו.